למשפחת ההורים החבא שלי שלום. אני שוב כאן איתכם, דוקטור עופר גרוסברד, פסיכולוג קליני, בארבעת העקרונות לגידול ילד מוצלח. אתמול דיברנו על עיקרון התקיפות. היום נדבר על עיקרון הנפרדות. זכרו, סרטון אחד ביום, 5 דקות ולא יותר, יעשו אתכם הורים טובים יותר. היום אני רוצה לספר לכם על ענת שבאה לאמא שלה ואמרה לה שהיא רוצה לרזות. ואמא של ענת הביטה אליה ואמרה לה, למה? את לא יותר שמנה מהחברות שלך. סוף סיפור. מה דעתכם הורים יקרים? מה דעתכם על הסיפור הזה? מה אתם הייתם אומרים לענת, לא הייתם ההורים שלה? מה דעתכם? אני מביט אליכם, ואני מדמיין שאתן האימהות בודקות את עצמכן. לא מדובר עליכן אימהות יקרות. אנחנו מדברים על ענת עכשיו, נכון? אז תשכחו את עצמכן לרגע. תכף נחזור אליכם. תראו הורים יקרים. מה קרה פה? ענת באה לאמא שלה ושאלה אותה, או התייעצה איתה אם כדאי לה לרזות. והאמא אמרה לה שהיא לא צריכה לרזות כי היא לא יותר שמנה מהחברות. האמא אמרה לענת שהקריטריון, אמת המידה, זה החברות ולא ענת. אמא של ענת לא שאלה אותה, מה את ענת שלי מרגישה? מה את חושבת על הגוף שלך? מה דעתך? היא לא חזקה את החשיבה העצמאית שלה. איזה ילדה תהיה ענת בעתיד אם אמא תמשיך ככה? לכוון אותה חוצה ולא פנימה. שענת תפתור תרגיל בחשבון בבית ספר. האם היא תוכל לסמוך על עצמה או שהיא תרוץ לחברות ולמורה לראות אם זה נכון? ובמיליון דברים אחרים, האם ענת תוכל לגבש לעצמה תפיסה משלה ודעה משלה? כנראה שלא כל כך, וזה חבל. אז אני רוצה להדגים לכם כעת הורים יקרים את עיקרון הנפרדות באמצעות הקשר שלנו. את איתי, אמא של ענת? תגידי לי, אמא של ענת, את צריכה לרזות? את שואלת אותי, מה דעתי? אמא של ענת, דעתי לא חשובה, דעתך חשובה. מה את באמת חושבת אם את צריכה לרזות, זה מה שחשוב. תראה, זה עיקרון הנפרדות, אמא של ענת. את תחליטי בשבילך ואני אחליט בשביל עצמי. ואני מדגים לך כעת את עיקרון הנפרדות, כי אותה טעות שעשית איתי את עושה עם ענת. כדי שאת תוכלי לבוא לענת ולתת לענת את האפשרות להיות עצמאית ולחשוב לבד. היא שאלה אותך שאלה. הפנית אותה לחברות. בשביל מה? תשאלי אותה מה את חושבת. אני שואל אותך שאלה, את מחזירה את זה אליי. מה את חושבת? את רואה, אמא של ענת, את עקרון הנפרדות. אם את תאמצי אותו, את תגדלי את ענת כילדה שיודעת מה היא רוצה עם חשיבה עצמאית, אוקיי? וילדה מוצלחת. את כאן הורים יקרים על עקרון הנפרדות וכמה חשוב לפתח את החשיבה העצמאית של הילדים שלנו. ומה הטיפ היומי? אתם ודאי תשאלו אותי הורים יקרים מה אני חושב על השמנה. דיברנו על השמנה. תראו. אני לא קונה את כל אלה שאומרים, לא אכפת לי שאני שמן. כולנו רוצים לרזות. א', מסיבות של יופי, סיבות אסתטיות, וב', מסיבות של בריאות. היום אנחנו יודעים שלהיות שמן זה ודאי לא בריא ומזמין הרבה מחלות. אבל זה קשה לרזות. זה קשה כי לראות אוכל ולא לאכול, צריך בשביל זה קצת מזוכיסטיות בריאה. להתאפק, לא לאכול, יש אוכל. אבל מזוכיסטיות בריאה, הורים יקרים, זה מתכון להצלחה בחיים. ספורטאי, עצן, הוא סובל, נכון? קשה לו. מזוכיסטיות בריאה, קצת מזוכיסטיות בריאה, תביא אותו להצלחה. מדען אותו דבר, עובד שנים על בעיה, לא נשבר, לא נכנע, ממשיך, למרות הקשיים. מזוכיסטיות בריאה. בואו נחנך את הילדים שלנו לקצת מזוכיסטיות בריאה. ואתם הורים יקרים בדוגמה אישית. שאתם יודעים לסבול ואתם לא נשברים. אוקיי? הטיפ היומי הורים יקרים? נכון. קצת מזוכיסטיות בריאה. לדעת לסבול ולא לוותר. עד כאן הורים יקרים על מזוכיסטיות בריאה. וזה הטיפ היומי.
היום דיברנו על עיקרון הנפרדות, אוקיי? מחר נדבר על עיקרון ההתפעלות. נחכה לכם. להתראות.